את רוצה להיות יותר ספרדיה, שזה כאילו פחות נחשב, או שאת רוצה להיות אשכנזייה? כן, יש איזה איפור מסוים שהולכים לפיו. נגיד שאני הייתי בסמינר, אז הייתי רוצה כזה להתאפר, והיו מעירים לנו על זה, היה אסור. המנהלת הייתה קוראת לי, לי יש כתם נידה בעין שחור, אז הייתי אומרת לה, לא, זה הכתם נידה. נגיד עיפרון שחור בעין, זה הרבה יותר כזה, אומר עלייך משהו, זה ממש כל דבר הכי קטן, כל דקות הכי קטנה, כל איפה שהחצית שלך עומדת בברך, זה מכניס אותך לאיזשהו חברה מסוימת. אם את עושה ככה, אז את קצת פחות. אם את מתאפרת, אז את קצת פחות דתייה. אם את שמה 40 דינר, את יותר חרדית. אם את שמה 20 דינר בגרב, את פחות חרדית. כל דבר שאת עושה, את צריכה לחשוב פעמיים, אם את רוצה להשתייך לחברה הזאת, אם את רוצה להשתייך לחברה הזאת. אם את רוצה להיות יותר ספרדיה, שזה כאילו פחות נחשב, או שאת רוצה להיות אשכנזייה. אני נגיד באתי ממגזר אשכנזי, אבל היה לנו הרבה משפחות ספרדיות שכאילו היו משתכנזות, כדי להיות יותר מקובלות, שהשידוך יהיה יותר טוב, שהסמינר יהיה יותר נחשב.